הדבר הכי נורא זה כשאדם מרגיש שאין לו משמעות. אדם שקם בבוקר ומרגיש אין לו משמעות, הוא כבר נמצא בסכנה. היום יש הרבה מיזמים שמעניקים לפנסיונרים, אנשים שכבר יצאו לגמלאות, שיהיה להם כל מיני מיזמים של התנדבות. תוכניות של זהירות בדרכים והתנדבויות אחרות. הכל כדי שאדם ירגיש שהוא משמעותי, שיש לו בשביל מה לקום בבוקר. האמת היא שהדבר הזה, המשמעות לחיים, זו המתנה הגדולה ביותר שהעניקה היהדות לעולם. זאת אומרת, עד היהדות, עד אברהם אבינו, תכף נראה אברהם אבינו, אנחנו עכשיו בפרשת לך לך. עד שהגיע המונותאיזם לעולם, אין משמעות. והאמת היא שלקח לזה הרבה זמן לחלחל. לקח לזה הרבה זמן לחלחל. מונותאיזם זה לא רק להאמין בדבר האמיתי. כן? זאת אומרת, אברהם אבינו הביא סוף סוף לעולם בשורה. מה הבשורה? במקום שתאמינו בדברים שהם הבלים ושטויות, בואו נאמין בדבר שהוא אמיתי. זה ודאי, זה ודאי. ובאמת הבשורה של אברהם אבינו כבשה את העולם כולו. אני חושב שהיום 60% מאוכלוסיית העולם מגדירים את עצמם כשייכים לאחת מהדתות המונותאיסטיות, כן? שזה היהדות, ולהבדיל מה שהתפצל מהיהדות, שזה הנצרות והאסלאם. אבל הבשורה הגדולה של המונותאיזם, של האמונה בכל אחד, היא בשורת המשמעות. ועל זה אנחנו רוצים להקדיש את השיעור היום. להסביר מה הקשר אמונה בכל אחד לבין משמעות, איך זה בכלל מתחבר. ולמה הדבר הזה הוא כל כך קריטי באמת. למה הדבר הזה הוא כל כך קריטי? ובנוסף, אנחנו רוצים לשים את האצבע על המהפכה שהיהדות הביאה לעולם, ואיך זה לאט לאט חלחל, כמה שנים לקח לזה עד שזה חדר, והיום כולם מדברים את השפה הזאת. אם כן, ההיסטוריה של האמונות. קודם כל, אמונה בכלל זה צורך של האדם. אדם, יש לו צורך נפשי להאמין במשהו. פעם מישהו סיפר אני לא יודע איפה, באיזה מדינה באירופה, הייתה אמונה תפלה של לשים פרסה של סוס בדלת, זה מביא כל מיני שפע וסגולות ודברים טובים. פרסה של סוס. השכן שלי האוסיס. אז יש, כן. היו שמים על הדלת פרסה של סוס. אז טוב, אז פגשו איזה מדען, אתאיסט, ויש לו פרסה של סוס, אתאיסט, מה זה? שאלו אותו, אתה מאמין באמונות תפלות האלה של הפרסה של סוס? הוא אומר, אני שמעתי שגם מי שלא מאמין בזה, זה עוזר לו. נכון? גם מי שלא מאמין בזה, זה עוזר לו. יש איזה צורך נפשי, בסיסי, להאמין. עכשיו, לפעמים הצורך הזה הוא רדום, אבל בטח שבעיתות משבר, כשהרוח, שערה, מגיעה ושוטפת את החיים, בטח ובוודאי שאנחנו אז מחפשים להיאחז באמונה. האמונה הם השורשים שיעזרו לנו שהעץ לא יעקר מהמקום. זה משהו שהוא ב-DNA של האנושות כולה. מי האדם המתקדם ביותר? ברגע של שערה, הוא גם צריך את האמונה. עד שבטים הכי נידחים, שפרימיטיביים, אמונה, זה משהו שהוא מאוד בסיסי. משמע שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו עם הצורך הזה, זה איזה צורך, כמו שיש לאדם צורך לבית, כמו שהאדם זקוק לביטחון ולמזון, הוא צריך את האמונה, זה משהו שהוא צורך נפשי, צורך נפשי. מה קרה אבל שהעולם כולו הלך ועבד עבודה זרה, עבודת אלילים? הרי לכאורה הם טיפשים, הם לא היו. מי שבנו את הפירמידות, טיפשים הם לא היו. אז איך פתאום כל האנושות כולה מאמינים בעץ ובאבן?
הרמב"ם, רבי משה בן מימון, כשהוא מתחיל את הלכות עבודה זרה, הוא נותן סקירה. הוא נותן סקירה על ההשתלשלות של עבודה זרה עד לדורו של אברהם אבינו. די אבות ההתחלה של הגלגול הראשון של העבודה זרה, הם טענו טענה כזאת. הם טענו טענה שאני בטוח שרבים מאוד הזדהו איתה. הם אמרו, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, על זה אנחנו לא מתווכחים. אבל מה? הוא לא מתעניין בקטנות. הקדוש ברוך הוא ברא את כל הגלקסיות. הוא אומר, אכפת לו עם הצלחת שלי, עם מוישה ודוד, אם יהיה להם כיכר לחם אחד או שני כיכרות לחם. זה לא, הוא מתעסק בעולם, ולכן הוא מינה, הקדוש ברוך הוא מינה, כמו שמלך יש לו שרים שהם כפופים לו, הוא מינה מערכת שלמה של כוחות גדולים, כל מיני אלים, והם אחראים הישירים על השפע שלי. מי אמר את זה? זה, כך מתחיל, הכפירה בעבודה זרה, כך מתחיל. עכשיו יהיו הרבה שיסכימו עם השיטה הזאת. עכשיו הוא כותב הרמב"ם, שלאט לאט חלפו הדורות, ובאו כל מיני כהנים וכל מיני נביאים של עבודה זרה ואמרו, קשה לנו לדמיין איך נראה אותו הכוכב המזל שאחראי בדיוק על הפרנסה שלי, אבל אני יכין איזשהו סמל, וכמובן אתה תכוון כמובן לכוכב, לא תכוון לסמל. תכוון, לא, בוא נגיד שאני מאמין שכוכב פלוני לפי התאריך לידה שלך והשעה שאתה נולדת, יש איזה כוכב באיזה זווית, שזה הוא אחראי על השפע שלך, אז היו מייצרים פסלים. מה היו המטרה של הפסלים? שיהיה לך איזשהו משהו מוחשי ביד, כי אתה קשה לך לדמיין את הכוכב שהוא נמצא במרחק של שנות אור, אבל הנה אני עושה לך איזה ציור, וכמובן תכוון כמובן לכוכב, כשאתה משתחווה וסוגד, זה רק בסך הכל איזושהי השתקפות של אותו הכוכב. כיוון שערכו הימים, כותב הרמב"ם, אז אנשים כבר שכחו בכלל מאיפה הכל התחיל, והאמינו רק בפסל, בדמות השמש והכוכבים והעץ והאבן, ובזה האמינו ולא האמינו בשום דבר. זה היה, נשתכח השם הנכבד והנורא, אני מצטט את הרמב"ם, מפי כל היקום, ולא הכירו, ונמצאו כל האנשים, כל האנושות, אינם יודעים אלא את אותה צורה של עץ, של אבן, כי כך הם התחנכו מקטנותם להשתחוות לה. זהו זה. טוב, עד שהגיע אברהם אבינו. מה קורה בהופעת אברהם אבינו? אברהם אבינו כבר, כידוע, מגיל קטן מאוד, הוא הולך וחוקר בדעתו, והוא אומר, חייב להיות כוח אחד שמאחד את כל הכוחות שבטבע. כי הוא שומע, מכאן מדברים אל השמש, אל המים, אילת הזה ואל הרוח, ויש מי שאחראי על השיטפונות, ויש איזה אל שאחראי על... בקיצור, הולך אברהם אבינו והוא רואה שיש הרמוניה בטבע. שיש הרמוניה, יש פה איזושהי התמזגות. לא יכול להיות שזה אלים שכל אחד דוחף למקום אחר וכל אחד יש לו אג'נדה אחרת. יש כאן איזה כוח אחד משותף שעומד מאחורי כל היקום. כמו שהרמב"ם אומר, הוא אומר, מי זה שמסובב ומניע את הגלגל כולו? הוא רואה שהכל בתנועה. מי מסובב ומניע את הגלגל כולו? אני דרך אגב פותח סוגריים כאן. מי מניע את הגלגל? לימים, המשפט הזה שהרמב"ם מלביש על אברהם אבינו, מי מניע את הגלגל שהכל יש חיות, הכל זז, הכל בתנועה? לימים המשפט הזה קיבל משמעות. למה? כי היום אנחנו יודעים שהקיום שלנו, של כל החומר בעולם, הוא בסך הכל אשליה. מה זה? הכל, זה הסיבוב סביב האטום שם. כן, זה הגלגל. מחזורי. זה הפרוטונים סביב האטום. הפרוטונים שמסתובבים סביב האטום, מי מניע את זה? למה זה נע? אומרים, אם זה יעצור. בסך הכל רק הפרוטונים האלה שרצים. הם אומרים, תקשיב טוב, הם אומרים, כן, המדע אומר, ברגע שהסיבוב נעצר, כל החומר של העולם נכנס בקופסת גפרורים. אין שם כלום, זה הכל ריק, זה אשליה.
אתה רואה את המעברר רץ מהר, זה נראה לך שהוא, אין כלום. הגרעין והזה שרץ מחרב, זה נשמע ריק. אבל בגלל שהוא רץ כל כך מהר, זה נראה איזה מציאות. הכל היה, כל החומר של כדור הארץ היה נכנס לקופסת כפרורים. זה השוואה. טוב, אז לימים המשפט הזה קיבל משמעות. מי מניע? אברהם אבינו אומר, מי מניע? מי מניע? יש כאן איזשהו משהו שיש פה... טוב, ומתחיל אברהם אבינו, אברהם העברי, נכון? למה העברי? מעבר הנהר. אומרים, כל העולם כולו הולך כמו עדר, והוא, אברהם העברי, לא מתפעל, כמו שדיברנו בשיעור הקודם. טוב, כאן מגיע מדרש. עכשיו, המדרש הזה, שמענו אותו כבר כשלמדנו בגן ובכיתה א', אבל המדרש הזה הוא בעצם מסתיר בתוכו, כמו שחכמים יודעים להסתיר, הוא מסתיר בתוכו איזה רעיון עמוק. המדרש אומר כך, אחרי שהוא שבר את הפסלים של אבא שלו, ניתץ את הפסלים של תרח, והאבא רואה שהילד הזה, ילד בעייתי, מביאים אותו לנמרוד. נמרוד זה היה, אז כן, כבר ממגדל בבל אנחנו מכירים את נמרוד. נמרוד זה היה פחד פחדים, זה היה העריץ, השליט, הוא מביא אותו לנמרוד. אז אומר נמרוד לאברהם, תשתחווה לאש. אומר, אני סוגד לאש. תשתחווה לאש. אמר לו אברהם, עדיף להשתחוות למים, שהרי המים מכבים את האש. אמר לו, בסדר, אז תשתחווה למים. אמר לו, עד שאני משתחווה למים, עדיף להשתחוות לעננים, שהרי העננים הם מורידים את המים. אמר לו, בסדר, אז תתפוס לך כבר איזה אל, לא? תשתחווה לעננים. אמר לו אברהם, אם כן, עליי להשתחוות לרוח שמפזרת העננים יותר חזקה. אמר לו, תשתחווה לרוח. כן? אז אולי נשתחווה להר, שההר בולם את הרוח. בקיצור, נמרוד רואה שיש לו פה עסק עם עקשן. אומר לו נמרוד, אתה מדבר שטויות. כן? יש לי את האל שלי, זה האש, זה האור. או שתשתחווה, או שאני אשליך אותך בתוך האש, וכאן מגיע הרקע לניסיון באור כסדים, ניסיון כבשן האש, וכידוע שמה שכתוב במדרשים, ירד אברהם לכבשן האש, והיה מתהלך בכבשן האש וניצל, יצא בחיים. המדרש הזה ממשיך ואומר, שהיה שם הרן בן תרח, כן? הרן בן תרח, והוא עומד והוא מה שנקרא רגל כאן ורגל שם. הוא על הגדר, הוא שומע את הוויכוח, הוא אומר בוא נראה מי ינצח בוויכוח, איתו אני הולך. במי לבחור? בנמרוד או באברהם? לבסוף, כשראה שאברהם הולך בתוך האש, שאלו אותו, נו, הרן, מאיזה מחנה אתה? אומר, אני גם כן, אני גם מאמין באלוקי אברהם. השליחו אותו גם לכבשן האש, ומת מיד. ולכן הפסוק אומר, וימות הרן על פני תרח אביו, כי זה היה שם בכבשן האש. טוב, מה יש כאן בתוך המדרש הזה? יש כאן במדרש הזה, זה מדרש עמוק מאוד. למה? בגלל שמה שקורה, כשיש עבודת אלילים, וזה שולט בהיסטוריה במשך תקופה ארוכה, כי גם כשאתה פותח עד היום כל מיני אנציקלופדיות, כל התרבות היוונית, שגם שם יש הרבה, כל מיני אילים ואילות וכל מיני זה. אז מה משותף לעבודת אלילים? המשותף הוא ככה. אותם האלים, קודם כל הם בדרך כלל מאוד מאוד אגוצנטרים כאלה. האל הזה והאל הזה. האל ההוא דוחף לכאן והאל ההוא דוחף לשם. זה דבר אחד בטוח. אני לא משנה שום דבר. לאף אחד מהאלים האלה לא אכפת ממני. אז מה היה קורה? היה עומד איזה חקלאי,
והיו, כן, היו אומרים לו, תדע לך שעלול להיות שיטפון השנה, הוא מיד היה הולך לאל הרוח ולפסל של הזה, ומקריב שם פרחים, אומר, רק שתעבור השנה הזאת בשלום, שלא יהיה שיטפונות, שלא יהיה... זאת אומרת, האדם הקטן, הוא עומד בפחד מפני הטרגדיות שיבואו מכל האלים האלה, שהם מלאים בקריזות ובשיגעונות, ומחר הוא, רק שזה לא יכעס. איך אני מוצא את האיזונים לרצות גם את אל המים, שלא יכעס, שלא יהיה שהשנה תהיה גשומה, ואיך לרצות גם את אל האש. אני עסוק לרצות את כולם. מי אני האדם? אפס מאופס, אין לי שום משמעות ביקום. אני פחות מגרגיר אבק, אין לי שום משמעות. זה היה המשמעות של עבודת אלילים, הנגזרת של זה, המשמעות של זה היא שאני לא שווה כלום. אפסות האדם. אפסות האדם בגמרי, לא רק אפסות האדם. אין לי שום משמעות ביקום. בא אברהם אבינו, והוא מתחיל לדבר על האמונה בכל אחד. אז יש מדרש אחר שאומר, משל למה הדבר דומה, שאברהם אבינו בא, שמשל לאדם שהיה רואה בירה, הכוונה ארמון, והבירה הזאת דולקת, בוערת. אמר, לא יכול להיות אבל שהבירה, שהארמון זה בלי איזה בנאי שבנה אותה, בלי מישהו שמנהיג אותה. מיד הציץ עליו בעל הבירה, ואמר לו, כן, אתה צודק, אני כאן. זאת אומרת, אברהם נמצא בתקופה שהכל בוער, הכל בוער, אבל עדיין אברהם הוא לא נכנע. הוא אומר, לא יכול להיות, לא יכול להיות. אני רואה הרמוניה, אני רואה סדר, יש משהו מאחורי כל זה. ואז בגיל 75, הקדוש ברוך הוא מציץ עליו, כאילו, אומר לו, ויאמר השם אל אברהם, הוא לראשונה התנבא. לך לך מארצך, מלאתך מבית אביך. מה הגיעה הבשורה של המונותאיזם? הבשורה של המונותאיזם, כשאתה מתחיל לקרוא את התנ"ך, מה אתה מגלה? קודם כל, שמדובר כאן על כוח אחד, שכמו שאנחנו אומרים באדון עולם, אשר מלך בטרם כל יצור נברא, שהוא קדם לכל, ואפילו אם כולם לא יהיו, הוא ימשיך להיות, אין לו גוף, אין לו דמות הגוף, הוא אחד יחיד ומיוחד, כפי שהמוח שלנו לא יכול לתפוס. ואז מה? הבריאה היא בריאה שאכפת לו ממנה. וירא אלוקים כי טוב, וכל יום כתוב כי טוב, ואחרי זה פעמיים כי טוב. וביום השישי כי טוב מאוד, כשמגיע האדם טוב מאוד. זה לא אחד מהקריזיונרים שמחפשים איך להעניש את כולם, שצריך לרצות אותם. טוב מאוד, כי טוב, כי טוב, כי טוב וטוב מאוד. ואחר כך התנ"ך כל הזמן מספר איך הוא אכפת לו ממעשי האדם. פה יש בעיה לפני נוח, אחרי זה סדום, ואכפת לו. עכשיו כאן אני חייב פה לפתוח סוגריים. ולהסביר, כן, התחלנו את השיעור ואמרנו שהטענה שלהם הייתה, הוא מתעסק עם דברים גדולים ברומו של עולם, אבל לא עם האדם הקטן. כמובן שזו תוצאה של תפיסה מאוד מעוותת של האלוקים. היות שאני מעניש את האלוקים, האנשה עם א', כן? היות שאני מחפש לדמיין אותו בצורה אנושית כלשהי, אז נראה לי שדברים גדולים, מלחמה עולמית, או מה שרלוונטי להיום, מי יהיה נשיא ארצות הברית, אולי שמה, זה דברים חשובים. אבל כמה אני ארוויח השנה, זה דבר פעוט, הוא לא מתעסק עם זה. אבל זה כמובן נובע מתפיסה מאוד מעוותת. הרי אצל האין סוף, אין הבדל בין מי יהיה נשיא ארצות הברית, לבין איזה ילד קטן שעכשיו סובל בגלל שמישהו העליב אותו. אין הבדל. הגדול ביותר בעינינו והקטן ביותר בעינינו, אצל האין סוף שווה ממש. כן? התפיסה של האלוקות, זאת אומרת, במילים אחרות, אותו אחד שמדמיין את הקדוש ברוך הוא עם זקן לבן ארוך ועם מקל ומחפש למי להיטיב ולמי להעניש,
מעניש עם א' את האלוקים, הוא הרבה יותר קרוב לאתאיסט ולגנוסטיקן ולספקן, כי בעצם שניהם בעצם לא קרבו בכלל אל הדבר האמיתי. ודאי שהקדוש ברוך הוא, זה ברגע שאתה מדבר על מושגים של אין סוף, אז הדבר הגדול והדבר הקטן שווים ממש. אצל הקדוש ברוך הוא אין דבר קטן, כמו שאין משהו שהוא גדול מדי. אין משהו שהוא גדול, אין משהו... וכאן מגיע החידוש של המונותאיזם שאומר, אין בורא ומישהו שמנגד לו. האלים הם בהתקדשות כל הזמן. מי ינצח השנה? מי ישלוט? מי זה? בוא נרצה אותו, בוא נרצה אותו, בוא נראה. אין מישהו ששם לו מקל בגלגלים. גם השטן וגם מלאך המוות הם עושי דברו. אז כאן מגיע שורש הטעות של אותם עובדי עבודה זרה, שהם יחסו כוחות, כאילו לשמש, לירח, לכוכב, למזל, יש איזו בחירה חופשית, שהם יכולים לתת יותר או לתת פחות. ומה האמת? האמת היא שזה הכל רק הוא. על זה אומר משה רבינו, הוא מצווה את העם והוא אומר, וידעת היום והשבות האלה לבביך, כי השם הוא אלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. כתוב על זה בספר התניא, בשער הייחוד והאמונה, שלא הכוונה שיש רק אחד. רק אחד, זה עוד בסיסי. אין עוד, לא בשמיים מעל עוד הארץ, אין עוד כוח ואין עוד שום דבר, אלא זה הכל אנרגיה אלוקית שהקדוש ברוך הוא מהווה. מכאן אנחנו מגיעים לשתי המתנות הנפלאות ביותר שהאנושות קיבלה מהסיפור הזה של אברהם אבינו. א', אני יצור שהקדוש ברוך הוא החליט לברוא אותי בצלמו, זה מעשה ידיו, אכפת לו ממני. איך הפתגם הזה ראיתי פעם בסטיקרים, היום שבו נולדתי זה היום שבו הקדוש ברוך הוא החליט שהעולם לא יכול להסתדר בלעדיי. זה משפט יפה, לא יודע באיפה הוא לקוח. סטיקר, השם אוהב אותך. כן, ברגע זו מתנה. זו מתנה גדולה מאוד ונסביר אותה. מה הפסדתי? לא, הדבר הזה שהקדוש ברוך הוא לא יכול להסתדר. לא יכול להסתדר בלעדיך. זו האמת אבל. כל אדם יציר כפיו, הקדוש ברוך הוא, כי כל אחד הקדוש ברוך הוא נהנה ושמח כשהוא נולד, ואיך אנחנו כל בוקר אנחנו אומרים, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך. אז כולם שואלים, מה זה רבה אמונתך? מי מאמין במי? היה צריך להיות רבה אמונתי בך. אומרים, לא, רבה אמונתך, הקדוש ברוך הוא, כשאתה פוקח את העיניים, הוא אומר, הוא מחייך, הוא אומר, אני נתתי לך עוד יום, אני מאמין בך, אני מאמין ביכולות שלך. אתה יודע מה זה? אדם שקם בבוקר עם האמירה הזאת, רבה אמונתך, כבר יש לו משמעות קיומית. יש לו בשביל מה לקום. זו המתנה הכי גדולה. לא עוד איזה תאילנדי שהוא קם בבוקר לא ידע בשביל מה אני כאן. אם אני במרדף אבוד, אחרי איזה איל עוד לא ריציתי השנה, שאף אחד לא יגז, אבל בשמה בכלל. הרי זה מאבק בין אילים עצומים שאני לא שייך לזה. אז פה זה מתקשר לזה שהבן אדם קם בבוקר, ולא יכול. יש לו משמעות. יש לו משמעות. קודם כל, יש לו משמעות. הדבר השני, מה זה מביא איתו? הדבר השני שזה מביא איתו זה את הבשורה, זאת אומרת, המתנה השנייה שהמונותאיזם מביא איתו, זה איזשהו ביטחון, איזשהו רוגע. האמונה מובילה לביטחון. א' מוביל לב'. מה זה הביטחון? כשאתה מתבונן בזה, ובעצם בשביל זה נועד התפילה. בשביל מה אנחנו יושבים כל בוקר מתפללים? התפילה נועדה שאנחנו לרגע אחד נשים יד על העיניים, נתנתק מהעולם, ונתבונן ברעיון הזה הבסיסי שאומר, שיש השגחה פרטית, שהקדוש ברוך הוא פותח את ידיך, הוא משביע לכל חי רצון. הקדוש ברוך הוא נותן צמר, והוא דואג לאלמנה וליתום, וכל הפסוקי דזמרה, הכל הולך על הכיוון הזה, שהאדם לרגע אחד יראה
שבעצם הקדוש ברוך הוא יש מישהו שמנהיג. כמה רוגע, כמה ביטחון, אדם שמשקיע בתפילה התבוננות אמיתית. מה שנקרא היום מדיטציה, אמיתית. מתבונן, לוקח אפילו משפט אחד מתהילים, מתבונן בזה, חושב על זה. תראה, בסופו של דבר, יש איזה בעל הבית, כמו שאברהם אבינו אומר, נכון, הארמון בוער באש. מישהו מציץ עליו, אומר, יש מישהו שיצר את הכל, יש מישהו דואג. עכשיו, והרי מדובר על טוב, וטוב מאוד, ואכפת לו ממני. כמה ביטחון אדם יכול לשאוב מהאמונה הזאת המונותאיסטית. אני חושב שבלי זה, אדם לא יכול, בלי ביטחון. עכשיו, זה בעצם הפרדוקס. הרבה פעמים השאלה הכי מפורסמת, איפה אלוקים היה בשואה? איפה אלוקים היה בשביל העשירי בבארי? עכשיו, השאלה הזאת, שהיא מציקה להרבה אנשים, היא מעידה שהוא יודע שיש אלוקים. אם הוא היה אתאיסט אמיתי, הוא לא ישאל את השאלה הזאת. אנחנו בג'ונגל. פעם שאלת פעם בג'ונגל, למה האריה טרף את הכבשה? בטח. כשהאריה קבע, שאלת, הג'ונגל, החזקים, טורפים. שתגיד לי, איפה אלוקים היה? בוער לך משהו, אתה יודע שיש פה איזה סדר, שיש יד מכוונת. והנה נתקלת ברגע שאני לא מבין אותו. אבל מי שואל את השאלה הזאת? המאמין שואל את השאלה הזאת, לא הכופר. הכופר לא שואל את השאלה הזאת. היות שאנחנו כל כך מאמינים, בני מאמינים, זה זועק מתוכנו. למה הארמון דולק? ואז אנחנו נזכרים שאנחנו לא מבינים הכל, אבל יש מישהו פעם שמעתי משל, שהיה איזה ילד, שהוא כל הזמן רוצה כל הזמן את ההגה. הוא רוצה, בקיצור, ילד בן 3, הוא כל הזמן על ההגה, יש לו שיגעון. בקיצור, אז אבא קנה לו הגה, נתן לו את זה בזה, ומאז הוא מאושר, קנה לו הגה. ונוסעים, הוא גם כן נוסע. הגה לזהב. הגה לזהב, הגה הזהב. האבא נוסע, והוא גם כן נוסע. והוא מספר לכולם איך שאנחנו ביחד מסיעים את האוטו, יש לאבא הגה ויש לי הגה. בערך ככה זה נראה. כשאנחנו חושבים על המציאות, כשאנחנו חושבים על הגורם, זה נראה בעיניים האמיתיות, באמת, זה נראה בדיוק, המראה הוא מצחיק. האדם חושב שאתה יכול לתכנן משהו. הקדוש ברוך הוא עומד מאחורי כל מה שקורה בעולם, והוא גם מצפה ממך שבדברים שהוא נתן לך בחירה חופשית, שאתה תעשה את המקסימום. שתי מתנות טובות שהתחילו מהאמונה המונותאיסטית שכבשה את כל העולם כולו. שהיום כולם מדברים את השפה הזאת. קודם כל, המתנה הראשונה שזה נתן, יש לי משמעות, יש עין רואה, יש אוזן שומעת, אכפת לו ממני, אכפת לו מהצלחת שלי, אכפת לו. הקטן והגדול בחיים שלי, אני יכול להתפלל אליו, הוא שומע לי, זה מתנה, יש לי למה לקום בבוקר. המתנה השנייה, שזה נתן לי, זה תחושה של ביטחון, שבלי, חלילה, בלי אמונה, איך אתה יכול להמשיך עם כל מה שאנחנו עוברים השנה? איך אפשר בלי אמונה שכל זה מוביל למשהו גדול יותר? איך אפשר? איך יהודים הצליחו לשרוד את כל 3,000 שנים הללו? מה זה? עברנו, דעו לכם שחורבן בית ראשון, חורבן בית שני, היה שואה, היה כמו שואה. חורבן בית שני, נהרגו 1,000,000 ונשארו 1,000,000. 50% הלכו, לא שליש, אלא 50% הלכו. איך הצלחנו בכל זאת לשרוד את כל ההיסטוריה? היה ביטחון. אתה רואה אני רואה בעיני רוחי את האמונה הפשוטה של האמא הזאת, שמאבדת את הבן שלה, והשם ישמור, אתה אומר, מאיפה יש לה כוח? כן, פרץ, לא בן אחד, אחרי בן שני, מרים פרץ, מאיפה יש לה כוח? זה משהו שהוא איזה ביטחון שנובע ממשהו שהוא הרבה יותר גדול. היא מסתכלת על התמונה הגדולה כל הזמן, היא מסתכלת על עם ישראל, ויש לה כוח, והיא נוסחת כוח, והיא מדברת אמונה ומדברת ביטחון. זו המתנה השנייה של הפרשה שלנו, של האמונה שאברהם התחיל אותה.
בקיצור, היה יהודי בשם דוקטור ויקטור פרנקל. הוא התפרסם מאוד בגלל הספר האדם מחפש משמעות. מה היה הסיפור של הספר הזה? הוא היה, כן. הוא פיתח שיטה חדשה בפסיכולוגיה. מאוד לא אהבו אותו בהתחלה. להבדיל מפרויד. להבדיל 180 מעלות מפרויד. שנקרא לוגותרפיה. עושה רגע גוגל ויקטור פרנקל, לוגותרפיה נראה לי. בקיצור, הפרופסור הזה, פרופסור ויקטור פרנקל, הוא טען, בעוד שפרויד דיבר, שאנחנו מונעים מכל מיני כוחות אופל של אדם צריך את העונג כאן ועכשיו, ובמה הוא מתענג, ובקיצור, פרויד חפר בנפש ומצא רק בוץ. בא ויקטור פרנקל ואמר, כל מה שהאדם, לוגותרפיה. הוא אמר, מה שהאדם מחפש זה משמעות. הוא אמר, זה הצורך הכי חשוב, משמעות. בקיצור, הוא היה רופא צעיר בווינה, הוא עשה תוכנית בווינה, שצעירים יקבלו שירותי פסיכולוגיה בחינם, ועם השיטה שלו, הפסיכולוגים שלו, בקיצור, 0 התאבדויות בשיטה שלו. זה תפס תאוצה. בקיצור, ויקטור פרנקל הזה הגיע השואה, הוא מצא את עצמו במחנות, ובתוך המחנה, הוא אומר, מה גרם לו לשרוד? המשמעות, כי הוא רצה להציל את התיאוריה שלו. הוא אומר, ראיתי שזה עבד על עצמי, אז מה הוא עשה? הוא אומר, אני הייתי מדמיין שאני לא חלק מכל הבלגן כאן, אני באתי כצופה לראות מה קורה במעבדה כזאת חמורה של אנשים מתים על ימין ועל שמאל. הוא אומר, גיליתי, וכאן מגיע המשפט שהוא טבע, ויקטור פרנקל, הוא אמר, שכל מי שיש לו תשובה למה לחיות, מצליח לשרוד כמעט כל איך. המשפט הזה הגיע מתוך המחנות. הוא אומר, כשראיתי שיש אימא, שהיא יודעת שהילדים שלה בחיים, והיא אומרת, אני חייבת לשרוד בשבילם, היא תשרוד. ואומר, ואני, יש לי איזה תורה שאני רוצה להנחיל לעולם, ואני אשרוד. והוא שיש לו איזה תכלית בשביל מה לשרוד את המלחמה השורד. הוא אומר, אנשים בריאים יותר, חזקים יותר, עם תנאי פתיחה יותר טובים, אבל בלי תשובה ללמה, לא שרדו. אומר, מהר מאוד נגמרו. אז אומר, זה חיזק אצלו את התיאוריה. בקיצור, לימים השיטה שלו הפכה להיות פופולרית. היום כל השיטות של ה-NLP הכל מושתת על ויקטור פרנקל שאומר, תן לי סיבה ללמה. לסכם את השיעור, אילו הן המתנות האמיתיות. לא רק תעזבו את האלילות ותאמינו בדבר האמיתי. לא זה הבשורה, לא רק זה הבשורה. אלא שתי הבשורות החשובות יותר שאומרות, יש לי משמעות ביקום, הקדוש ברוך הוא מאמין בי, רבה אמונתך. יש לאדם בשביל מה לקום בבוקר, יש לי למה, ואז אני אוכל לשרוד כל איך. והדבר השני, הביטחון. איך כותב בעל חובת הלבבות? כשיש לך חבר טוב, שאתה קרוב אליו, ואתה קרוב אליו, ואתה בחברות איתו, ואתה יודע שהוא רוצה רק בטובתך והכל, אתה גם סומך עליו, ויש לך פתאום מגיע איתו ביחד מידת הביטחון. אז כשיש הקדוש ברוך הוא שוירא אלוקים כי טוב, ואכפת לו ממך והכל, אז אתה גם יכול לישון טוב בלילה. אתה מצליח לישון טוב בלילה. זה הביטחון שמגיע מהאמונה, שנזכה בעזרת השם לאמונה חזקה ולביטחון חזק. האלף בית מביא לגימל. מה זה גימל? גאולה. גאולה בעזרת השם. משיח. משיח. מחשבות